שלום, שמי שרית, אני מחדרה. אני לומדת שנה שנייה בפקולטה לרפואה כללית. כשהגעתי לפה הבנתי שעשיתי את הבחירה הנכונה כי המרצים והלימודים ברמה מאוד גבוהה. אני בן אדם שצריך מסגרת ותוכנית הלימודים פה בהחלט מתאימה לי ולחבר כמוני. בערבים אני משתתפת בנבחרת כדורעף נשים של האוניברסיטה, ובסופי שבוע אנחנו יוצאים לדיסקוטקים, מטיילים בעיר ועושים כיף חיים.